השנייה. אז קראו לה שרה, נחטפה מביתה ואולצה להינשא למוסלמי. היא ילדה לו 9 ילדים, שילדו לה 65 נכדים. ברחבי לוב היו לא מעט ציפורים כאלה. לשרה היו 2 אחים ואחות שהצליחו לעלות לארץ עם קום המדינה. המשפחה הענפה מתגוררת היום בארץ. שרה נשארה שם לבד, וכשאף אחד לא שומע, היא שואלת על יהודה ועל מזל ועל תמר, הבנות של אחותה רחל. دوخة ويني كيف حالة دوخة؟ How they are? Very good, very good. Everyone is very good. كلهم تمام. 70 عام لي يا غيهم. 70 years. 70 عام. שרה מהדיה מעולם לא שכחה את יהדותה. אנחנו באנו לכאן בשליחות המשפחה, כדי למסור לה דרישת שלום. Tell her that the family members, they asked if she can say שמע ישראל. تمارا قالت لك لو تقدري تقولي שמע ישראל. شنو قال؟ تمارا قالت لها what she asked her? It's a prayer, yes. הבקשה שלי משרה לומר שמע ישראל, מנהג שהיא שומרת עליו באדיקות ובסתר 80 שנה, ערב ערב לפני השינה. הבקשה הזו מחוללת שערה בסלון הבית. הקטע המדהים הוא שמלבד בני המשפחה הקרובים, איש לא יודע באמת מי היא שרה מהדיה. איש לא יודע שכל בני המשפחה האלה הם בעצם יהודים, בנים ונכדים ליהודייה אנוסה. הפחד כאן גדול, ויש התנגדות גוברת לנוכחות המצלמה שלה. I will tell all the family that I met you. كلهم اني اتقابلت معك. خلاص She listened to her family. Okay, you have to go, Manuel. خلاص خلاص. يصوروا فيك تبكي. اوكي מתי לכם נודע שהיא בכלל נמצאת שם ושהיא נשואה ומוסלמית כביכול ויש לה ילדים? מתי זה נודע לכם? היא יודעת כילדה שאסור לנו להזכיר את השם הזה. הייתה תמונה, כשההורים שלי היו יוצאים מהבית, היינו רצים, פותחים את הארון, מתחת לבגדים והיינו מוצאים, מסתכלים וזהו, שומעים רעש, מחזירים את התמונה בחזרה. אין, אסור להזכיר את השם הזה. ואסור לדבר, אין דודה, מתה. אמא שלי הייתה ילדה קטנה. מה שהיא יודעת שהיא הייתה בבית והיו צעקות בבית והיא לא הבינה מדוע ויצאה החוצה ואמרו לה, אחותך איננה, אחותך נחטפה. ואחר כך הם רצו לתחנת המשטרה ולקחו את ראש הקהילה שזה קוראים לו לינו מימון. לינו מימון הגיע לשם ואמר להם שנחטפה את הבחורה ואנחנו רוצים את הבחורה בחזרה. השוטר אמר להם חכו נשמע את פי הנערה. עכשיו כשהיא הגיעה וראתה את כל הערבים כולם סביב תחנת המשטרה ואמרו אם אתם לוקחים את הנערה הזאת יהיה פוגרום ביהודים. עכשיו היא הסתכלה על לינו והורידה את העיניים ואז היא אמרה לו לא, אני הולכת איתו. וברגע שהיא הלכה איתו אמר להם תצאו החוצה, תוותרו על הנערה, אין מה לעשות, הנערה הזו אם לא יהיה פוגרום ביהודים. ולא השאירו אותה בחומוס, לקחו אותה לעיר אחרת. כן, ואז הוא חטף אותה לעיר אחרת. והיא אומרת שיום אחד לפני שהוא לקח אותה, היא הייתה באיזה בית, איפה שהוא שם אותה, והיא שמעה את הסבתא, את אימא שלה, שהיא בוכה ומקוננת ואומרת לה איפה שבת, איפה כיפור, איפה פסח, איפה חגים, מה?
היא אמרה שהיא שמעה את אמא שלה, והיא פשוט באה לרוץ בשביל לצאת. אבל סגרו עליה חדר, וכשהיא באה לצאת, אז אחת הערביות שם, הייתה לה שומרת בראש, והיא ידעה את ההכרה. כשהיא התעוררה, כבר משם הוא לקח אותה על גמל ולעיר אחרת, מקום אחר ממש. היא אומרת זה היה מדבר. כמה זמן לא ראיתם אותה? לפני 11-16